אני חשה שאתה עומד ללחוץ על דלג. הרוחות גם אומרות לי שאתה רוצה לנסוע לברצלונה. או, אני רואה פה שנכנסו דילים מטריפים שעוד לא ראית בדקה ה-90. רגע, אני מקבלת שדר. אלה המחירים? די, אני לא יכולה להגיד. כנס לראות. אין, אני אומרת לך, זה גורל. קדימה, תלחץ לפני שהולכת לי הקליטה.